במסעד פרנקיז רוטיסרי ברעננה. החזון שלנו להביא את המטבח האוסטרלי לארץ. מנת הדגל שלנו היא עוף בתנור שנקרא רוטיסרי. רוטיסרי הוא תנור שהבאנו מאוסטרליה, אין אותו באף מקום אחר בארץ. מעבר לזה יש לנו מגוון גדול של סלטים, המון תוספות חמות, עם דגש על טריות. כל יום מבשלים מחדש, והכל זה במחיר שפוי. מה שהכי חשוב לי בתור מנהל, לפנק פה את האנשים שיושבים ואוכלים. לא בכל הזדמנות בחיים אתה יכול לגרום לאנשים לחייך. מתי שלאנשים טעים ובנוסף מפנקים אותם, אם זה בצ'ייסרים או אם זה בגלידה או אם זה כל פינוק אחר, כמו שדבר הם יוצאים פה מרוצים, הם מאושרים, ולראות חיוך שאתה יכול לגרום לזה, אין הרגשה יותר טובה מזאת. אז אנחנו מזמינים אתכם שתגיעו אלינו ברחוב החרושת 36 מול קניון רננים, וכל מי שרואה את הסרטון הזה אנחנו נותנים לו 15% הנחה, ככה כדי שתתאמו ונפנק אתכם ויהיה לכם טעים, אני מבטיח.